במשך 10 שנים, מאז 1963, התגבש בחיל הים תהליך בנייתו של כוח מחודש, מבוסס על תפיסת לחימה המותאמת לזירה. זירה רוויית אתגרים, רחבת מימדים ומסועפת. בשנים הללו, פותחו כלי הנשק, מערכות הבקרה ואמצעי הלחימה האלקטרונים, נבנו כלי השייט בארץ ובחול ופותחה תורת לחימה חדשנית. לראשונה בתולדות חיל הים, הוגדרו יעודו ומשימותיו בצורה ברורה וחד משמעית, כאשר הסדק וכוח האדם המפעיל אותו מתאמנים ומכשירים עצמם לביצוע המשימות המוגדרות. יחידות הקומנדו הימי והחבלה הימית נערכו אף הן, בשתי הזירות, למשימות רבות, כשהקו המאחד את כולן הוא אופיין התוקפני בדרך ביצוע הכרוכה בחדירה עמוקה לבסיסי האויב, בפעולה נועזת ורבת דמיון, שהביאו לתוצאות מרחיקות לכת, העומדות מחוץ לכל פרופורציה למספרם הקטן של הלוחמים. ימאים לוחמים, יצאנו לקרב כדי להגן על שלום ישראל, זכויותיה וחירותה. חילות מצרים וסוריה פתחו במלחמה תוקפנית וחסרת שחר, באוויר, בים וביבשה, פשטו על מרוזי צה"ל ועל בסיסיו לאורך הגבול הסורי והמצרי. במוצאי שבת, בלילה הראשון לקרבות, הצטרף חיל הים לכוחות האחרים של צה"ל לתקיפת האויב. יחידת סטילים נכנסה לקרב עם כוחות צי סוריים, ובמבצע מזהיר, הצליחה להשמיד בטילי גבריאל, שלוש ספינות טילים, מקשת וסתר של הצי הסורי, וזאת ללא אבדות או נזקים לכוחותינו. גם באזור צפון סיני הצליחה יחידת סטילים אחרת של חיל הים להניס כוח של הצי המצרי. תוך כדי כך נפגעה הספינה המצרית על ידי חיל האוויר. קרבות נוספים התקיימו גם באזור ים סוף. שם הצליחו שני דבורים שלנו להשמיד שתי סירות גומי עם אנשי קומנדו, בספינת ברטרם מצרית. לא אנו יזמנו מלחמה זו, לא אנו פתחנו בה, אך נכונים אנו להמשיך ולהלום באויב התוקפני בכל מקום בו ניתקל בו. ימאים לוחמים, הודות לרמתנו האישית והמקצועית הגבוהה, יש בכוחנו לבלום את התוקפנות ולהכריע את צבאות האויב עד לניצחוננו, כפי שאכן הוכח בקרבות האחרונים. ימאים לוחמים, בטוח אני כי יכול תוכלו למשימות הקשות הניצבות בפנינו ביום פקודה זה. מלחמת יום הכיפורים לימדה אותנו כי אין הצלחה והישגים בקרב ללא לוחמים, צוותי כלי שיט ומפקדים נועזים. אין הצלחה והישגים בקרב ללא צוות עורפי מסור ומעולה, העושה ימים ולילות במספנה, במחסני הציוד, בבתי המלאכה, במשרדי התכנון ובמטה. ולבסוף, אין ההצלחה מחר מובטחת לנו אם נשב על זרי הדפנה. עלינו לפעול במרץ בלימוד אירועי העבר ובהוצאת הלקחים מפעולותינו. אל נחזור על טעויות ומשגים, אל נחזור על שיטות לחימה מיושנות. הצלחתנו בקרב תלויה בהתכוננות אליו היום.